הוצבתי בצומת גת שמנים, תוך כדי הכוונת התנועה. אני מזהה המון מתגודד סביב רכב, משליך עליו אבנים, מסכן את יושבי הרכב, ולכן אני מצמצם לשם בריצה. הרכב תוך כדי עלה על אבני שפה, מיד צמצמתי למקום, הבנתי שמדובר באירוע חריג. אני מגיע למקום, אני מזהה שלושה אנשים בתוך הרכב, זווי דם עם המון שמסתובב סביבם ומשליך אבנים וסלעים לתוך הרכב. שלפתי את הנשק, ביצעתי ירי באוויר של מספר כדורים, הרחקתי את ההמון, חילצתי את יושבי הרכב והזעקתי כוחות לחילוץ.